חברים, אני ארז, אני הצטרפתי לריברנד לפני 5 חודשים. אני מרוויח כל חודש למעלה מ$2,000. פיתחתי בריברנד עסק שהוא מניב ויש לו הרבה תוצאות ופוטנציאל. שווה לכם להצטרף. בוקר טוב חובזות, מה העניינים? היום אני כאן בעצם כדי להמליץ לכם, אם אתם רוצים להשאיר את הידע שלכם באמת באחד התחומים הכי כיפים בעולם, שזה שיווק, בין אם זה שיווק באינטרנט או כל דבר אחר. בררו על אח שלי ג'ון אלגורט, כנסו למכללה שלו, חפשו בגוגל ג'ון אלגורט קורסים, חפשו את הקורס המתאים לכם. הקורסים שלו פשוט מעשירים את הידע בצורה יוצאת דופן ושווים כל שקל. זה אחלה אימון להתחיל לעשות אולי טוטוריאל עם מסך ירוק. בוקר טוב לכולם, היום אני רוצה להמליץ על הקורסים של ג'ון אלגורט באופן כללי. אני חושב שיחסית לשפה העברית, ועשיתי המון קורסים במהלך החיים שלי, הוא באמת אחד המובילים בארץ. הקורסים שלו הם איכותיים, הם מלאים, והם שווים את הכסף. אז אם חשבתם ללמוד שיווק בארץ, בכל תחום שהוא, אני ממליץ לכם להיכנס למכללה של ג'ון אלגורט ולבדוק את התחומים הקיימים שם, על מנת לבחור את הקורס שמתאים לכם ולהתחיל ללמוד בצורה אפקטיבית ובונה. שיהיה לכולם בהצלחה.